עכשיו איתנו מורחי מאיר, תושבת נתיבות. שלום מור, בוקר טוב. בוקר. בוקר, נכון, לא נגיד סתם טוב. אמור היה להיות טוב. הוא גם טוב, כן. מצד אחד נגמר כנראה הסבב הזה, אבל יש לך שני ילדים, נכון? בני שנתיים וחמש. שנתיים וחמש, כן. והחזירו אתכם לשגרה, אבל מה? לאיזו שגרה בדיוק? קמנו בבוקר, אנחנו בטוחים, יש לי עסק, אני חייבת לעבוד. בעלי מנהל בית ספר, היינו ברעננה אחרי השבת הקשה שעברנו. קמנו בבוקר, ליום שחשבנו שאנחנו נשארים במרכז. וכי זה מה שהודיעו. כבר יומיים זה מה שמודיעים. וקמנו בבוקר, ומסתבר שבכמה דקות אנחנו חייבים לארגן את הילדים. להטיס אותם לאוטו ולנסוע חזרה לדרום. ואתם עשיתם את זה, אבל אז אתם מגלים משהו, שיש כאלה שלא הספיקו להגיע, הגננות. ובסדר, אנחנו נספיק, אבל הילדים אין לאן לחזור. הגנים, עם כל הרצון של הרשות המקומית לפתוח אותם בצורה הכי ראויה והכי תקינה עבור הילדים, אי אפשר לפתוח גנים בחצי שעה, זה פשוט לא עובד. הגננות שלנו לא נמצאות, הסייעות שלנו לא נמצאות. אנשים גם שהגיעו בתשע בבוקר דרך אגב, לא היה מי שיפתח להם את הגן, הם נאלצו לחכות עד שהסייעת תגיע. הגננות שמגיעות הן לא גננות האם שיכולות להכיל את הילדים. זה פשוט לקחת את הילדים ולנער אותם רגשית. כל הזמן לנער אותם רגשית. ובסיטואציה הזאת, אני לא מבינה איך פיקוד העורף מחזיר אותנו לשגרה. לאיזו שגרה בדיוק? איך רשות מקומית אמורה לקבל את ההחלטה הזאת? איך רשות מקומית אמורה להצליח לפתוח גנים בזמן כל כך קצר? גם הזנה לא ברור שיש היום. זאת אומרת, הילדים הולכים למוסד ללימודים ולא בטוח שיהיה להם מה לאכול. זאת אומרת שזה חוסר אחריות ממש של פיקוד העורף, של הרשויות שהסכימו להנחיות האלה? אני לא חושבת שלרשות יש אפשרות לא להסכים. היו רשויות, אנחנו יודעים שלא פתחו את הלימודים היום. נכון. וגם אצלנו בעיר היה הרבה קולות של השבתת הלימודים. אני בכלל לא נכנסת לנושא של אחריות, זה לא מעניין אותי. אני אזרח קטן שצריך להרגיש ביטחון. אני אמא שצריכה להקנות לילד שלה ביטחון. הטלטלות האלה יכלו להימנע. הבוקר, את זה יכלנו למנוע. לא יכלתי למנוע את זה שחמאס ירה עליי טילים בכל השבת, וכל בית הכנסת היה צריך לרוץ למקלט, אבל כן יכלו למנוע את הבוקר הזה. איך יכלו למנוע? את אומרת, הם גם ככה ידעו שאנחנו לקראת הפסקת אש, והיו צריכים להודיע על זה אולי בשעות הלילה? אני לא יודעת, אבל מי שהיה צריך להתנהל בצורה חכמה יותר ואחראית יותר. אם הם ידעו את זה, אז היו צריכים להודיע אתמול בלילה. אם הם לא ידעו את זה ורק היום בבוקר, אז היה צריך להגיד, חברים, אנחנו מתנצלים. כמו שאמר ראש הרשות של שדות נגב, אנחנו מתנצלים, אנחנו מברכים מאוד על השגרה הזאת, אבל אנחנו לא מסוגלים להחזיר את שם לפתוח את המוסדות שלנו בצורה תקינה. מי ייתן מענה רגשי לילד שלי אחרי מה שהוא חווה? גננת שהוא לא מכיר? צוות שהוא לא מכיר? מור, הדברים שלך מאוד מובנים. מאוד מאוד מובנים בבוקר הזה, ותודה רבה לך שהצגת אותם גם, תודה רבה. תודה רבה.